Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Invite everybody to be seated. I want you to turn to page 99. We begin our tefillah, expressing our gratitude for being alive and for having a soul, returning to our body, ready for a new day. Page 99. מודה אני לפניך bottom of page 102. On page 103, find the morning blessings. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan la'aseh v'hivin alav ben yom uben laila. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher asani b'tzalmo. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher asani ben chorin. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher asani Yisrael. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam pokech עיוורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלביש ערומים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מלך הארץ על המים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המלך מצעד גבר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה לי כל צורכי. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוזר אצלי בגבורה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם עוטר ישראל בתפארה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם הנותן ליעל כוח. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המעביר חבלי שנים מעמיתים ומלכי. ויהי רצומי לב לאבותיי שתלמידי בתורתך ותלמידי במצוותיך ואל תביא חטא בן אדם ומקסים ובזיון ואל תשליט בנו יצר ותנחקר מאדם נאמר חבר רב ותלפיגל ויצרתו מעשים במקום ישראל שתבית לבטן היום בנו היום בכל יום וכנו
חסד ולרחמים בעיניך ובעיני כל רואינו ותגמל לנו חסדים טובים ברוך אתה אדוני גומל חסדים טובים לעמו ישראל. Page 122 ברוך שמה. ברוך שאמר והעולם ברוך ברוך הוא ברוך עושה בראשית ברוך הוא ועושה ברוך הוא עושה מקיים ברוך מנחם על הבריות ברוך משם הילה וקיים לנצח ברוך הוא ומעצים ברוך שמו ברוך אתה ברוך מלך העולם האלה ורחם אלפי עמו משובח וברוך שבסילה ומדב שלילה בדבדיך להלילה אחד ונמשבות וזמינות מגדלים שבך יחיד חי עולמים, מלך משובח ומפואר עד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני, מלך מהולל ותשבחות. May be seated. We continue on page 132. הודו לאדוני כי טוב. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאלוהי האלוהים, כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. כי לעולם חסדו. לעושה השמיים בתבונה, כי לעולם חסדו. לרוקה הארץ על המים, כי לעולם חסדו. לעושה אורים גדולים, כי לעולם חסדו. את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסדו. את הירח וכוכבים לממשלות בלילה, כי לעולם חסדו. למכה מצרים בכל כי לעולם חסדו. ויוצא ישראל מתוכם, כי לעולם חסדו. ביד חזקה ובזרוע נטויה, כי לעולם חסדו. לגוזר ים סוף לכזרים, כי לעולם חסדו. והעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסדו. וניהר פרעה וחיל וים סוף, כי לעולם חסדו. למולך עמו במדבר, כי לעולם חסדו. למכה מלכים גדולים, כי לעולם חסדו. ויהרוג מלכים אדירים, כי לעולם חסדו. לסיהון מלך האמורים, כי לעולם חסדו. ולעוג מלך הבשן, כי לעולם חסדו. ונתן ארצם לנחלה, כי לעולם חסדו. נחלה לישראל עבדו, כי לעולם חסדו. שבשפלנו זכר לנו, כי לעולם חסדו. ויפרקנו מצרינו, כי לעולם חסדו. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. הודו השמיים, כי לעולם חסדו. איי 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 כי לעולם
חסדו, page 134, מזמור של יום השבת. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, ולזמר שמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינון, כי שימחת אדוני לפעול ומעשה דבר גדלו מעשיך אדוני. ויהודה מקום השבותיך ישבח זאת בפרור לשנים כבוד רציף שכל פועלי ונשם דם עליה. תמרו מעולם אדוני כי הנה אויביך אדוני לבאוכיך ותפרדו בכל פועליה ותנגד. תבטני בשולה וקמת שמע לאוזני תדיק התמר יפרח. כרז בן לבנו נתגשתו לי בביתנו וחסות אלוהים בפי חודינו ובשיבה שני ברדני צדיק התמר יפרח, כרז בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, דשנים רעננים יהיו. להגיד כי ישריה סורי אלוהים תבון מלאך להיות לבש אדוני אף תיקון תבל בל תימות נכון כי שכה מאדנו למד נשון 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 מכל עוד מים רבים אדירים בשברי ימים מכל עוד מים רבים אדירים משברי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים לביתך נאווה קודש אדוני לאורך ימים. On page 136 אשרי אשרי יושבי ביתך עוד יהללוך סלה אשרי עם שככה לו אשרי עם שאדוני אלוהיו תהילה לדוד הרוממך אלוהי המלך וברכה שמך לעולם ועד בכל יום אברכך והלל שמך לעולם ועד גדול אדוני מהולל מאוד ולגדולתו אין חקר דור לדור ישבע מעשיך וגבורותיך יגידו עבר כבוד הודיך ודברי נפלותיך עשיך בעזוז נורותיך יאמר ותולתך ספרנה זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו חנון ורחום אדוני ירח אפיים וגדול חסד טוב אדוני לכל ורחמיו על כל מעשיו יודוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך כבוד מלכותך יאמרו גבורתך ידברו להודיע לבני אדם גבורותיו וכבוד אדם מלכותו מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור סומך אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הגפופים עיני חולליך יסברו ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו פותח את ידיך ומשפיע לכל רצון צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד תהילת אדוני ידבר פיו יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד אנחנו נברך יה מעתה ועד עולם הללויה page 141 Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
קודשו. הללו, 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 הללו ברכי עוזו. הללו בגבורותיו, הללו קרוב גודלו. הללו נקע שופר, הללו בנבל רכינו. הללו, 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 הללו בטוב ומקום. הללו, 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 הללו במינים ועוגה. הללו בצלצל שמה, הללו בצלצל שמה, כל הנשמה תהללויה, הללו, הללויה, כל הנשמה תהללויה, הללו, הללויה, כל הנשמה תהללויה, הללו, הללויה, הללו, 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 כל הנשמה תהללויה, הללו, הללויה, כל הנשמה תהללויה, הללו. חנוני לעולם, אמן ואמן. ברוך חנוני מציון שוכן ירושלים, הללויה. ברוך חנוני אלוהים, אלוהי ישראל, עושה נפלאות לבדו. ברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ. אמן ואמן. נשמת כל חי, page 145. נשמת כל חי, תברך את שמך אדוני אלוהינו, ברוח כל בשר, תפאר ותרומם זכרך מלכנו תמיד. מן העולם ועד העולם אתה אל, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל מושיע. פודה ומציל ומפרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה. אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוה כל בריות, אדון כל תולדות. המהולל ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובריאותיו ברחמים. לא ינום ולא יישן, המעורר ישנים והמקיץ נרתמים, המזיח ילמים והמתיר אסורים, והסומך נופלים וזוקף כפופים. לך לבדך אנחנו מודים, אילופינו מלא שיר הקיים, ולשוננו מן כמוה כמוה. שפתתנו שבע ורק יבנו פרסום, וידנו פרסות ונשרי שמיים ויעלנו על שנים עליך מלפלפל עצמי ולבאות פעמים כתוב שעשינו אבותינו עמנו. סמגלתנו ובתעבדים פדיתנו ולוזלתנו ושרה קלקלתן מחר וצלתנו, בכל העמיים ונאמנים דליתנו. עדין עזרנו חמך ולא עזרנו חסדיך, אל תתשנו אדוני לא יצא רוח ונשמה שנפלת באפינו ואשר ששמת בפינו, והריץ והקדיש ונפלת שלו על כן בפינו. בכל קומה לפניך תשתחווה, וכל לבבות תיראוך, בכל קרב וכליות כי זמרו לשמך קדוש. יתמלך ומי ישווה לך ומי יערוך לך, האל הגדול הגיבור והנורא אל עליון, קונה שמיים בארץ.
נעלה לך ונשבח ונפאר לך ונברך את שם קודשך כאמור לדוד ברכי נפשי את אדוני בכל קרבי את שם קודשו את עצומות הגיבור לנצח והנורא ברוחתך המלך היושב על כיסא רם ונישא שוכנת מרום וקדוש שמו עטוב עינינו צדיקים אדוני הישרים הבא תהילה שוכנה מהרום וקדוש שמו שוכנה מהרום וקדוש שמו בפי ישרות קדושים תתקדש שוכנה במרום וקדוש שמו שוכנה ובמקלות רבבות המחרת ישראל ונשבר שלך מלכנו תמיד כל דור שכן יכול והכל יצאנו לפניך אדוני אלוהינו ולאבותינו ממותינו להודות להלל לשבח לפאר לרומם להדר לברך להלל ולקלס על כל דברי שירות ותשבחות בן ישי עבדך משיחך השתבח שמך לעד מלכנו השתבח שמך לעד מלכנו על אבותינו שמר וזמרו זה ממשלה נצח שיר ושבחה הלל וזמרו זה ממשלה נצח גדולה וגבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודעות מעתה ועד עולם ברוך אתה אדוני המלך גדול התשבחות אל ההודעות אדון הנפלאות הבוחר בשירי זמרה מלך מלכי העולמים יתגדל ויתקדש שמי רבה ואלמד יברח ירתי וימליך מלכותי בחייכון ובימכון ובחי כל בית ישראל בגלה בזמן קריב ואמרו אמן יש שמי רבה מרב ועלם ועלמי עליה
יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה ברכו לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. page 149 ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם יוצר אור ובורא חושך עושה שלום ובורא את הכל הכל יודוך הכל ינום ומוכס יוצר הכל לילה פותח בכל דום דלתות שלנו ומאיר לעולם כולו לשפם שברא במדינת רחמים המאיר לארץ ולאדן וחמתו המלך המרומם לבזון האדם משובח ומפואר ומתעשה מאות עולם אלוהי עולם מרחם ומרחם עלינו אדון עוזנו צור מזגבנו מגן איש אל מזגב בנינו אין קרקך ואין זולתך אפס בלתך ומי דומה לך אין קרקך אדוני אלוהינו בעולם הזה ואין זולתך מלכנו לחיי העולם הבא אפס בלתך גואלנו למות המשיח ואין דומה לך מושיענו לתחיית המתים page 151 אל אדון על כל המעשים ברוך ובורך לפי כל נשמה גודלו וטובו עד לעולם אז ותבונה סובבים אותו המתגאה על חיות הקודש ונהדר בכבוד על המרכבה זכות לשור לפני כיסו חסד ורחמים לפני כבודו טובים מאורות שברא אלוהינו יצרם בדעת ובינה ובשכל כוח וגבורה נתן בהם להיות מושלים בקרב תבל מלאים זיו ופלפים מרגגה לעזיבה בכל העולם שמחים בצאתם וששים בבואם עושים להם הרצון תומם נותנים לשמות צולה ורינה לזכר מלכותו קרא לשמש ויזרח אור ראה והתקין צורת הלבנה שבת נותנים לו כל צבע מרום תפארת וגדולה צלחים ואופנים וחיות הקודש אשר שבת מכל המעשים ביום השביעית אליו ישב על כיסא כבודו
תפארת אתה לנו מלוכה ונתנו משבת, זה שבח שלם השבי שהוא שבת מכל מלאכתו. ביום השבי משבח ואומר מזמור שבו בשבת. טוב להודות לנו נא לפיך יפארו ויברכו לאל כל סולם שבח קרוב גדולי תנו לאל מלך יוצר כל. המנחיל מהנוחה לעמו ישראל מתגלתו ביום שבת כל ושמך אדוני אלוהינו קדש יחמל כן פער שמיים ממעל ועל ארץ מתחת תתברך מושיענו על שבע מעשי ידיך ועל מאור שעשית יפארו הסלע page 153 תתברך סורנו מלכנו ובנות אישים ושלמה שמענו כנצל משרתים כולם עומדים ברום עולם משמיעים ביחד יחד בכל דברי אלוהים מחולם כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים וכולם עושים מהם אוויר הרצון קונם וכולם פותחים את פיהם לקדושה ובטהרה בשירה ובזמרה ומברכים ומשבחים ומפארים ומריצים ומקדישים וממליכים את שם האל המלך הגדול הקדוש וכולם מקבלים וכולם מקבלים עליהם ומלכות שמיים זה מזה ונותנים רשות זה לזה להקדיש ליוצרם בנחת רוח בשפה ברורה ובנעימה קדושה כולם כאחד עונים ואומרים ביראה קדוש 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו ואופנים וחיות הקודש ברעש גדול מנסים לעומת צרפים לעומת המשבחים ואומרים ברוך כבוד אדוני ממקומו לעל ברמים אותיצנו מלכך וקיים כי הוא לבדו פועל גבורות עושה חדשות בעל מלחמות זורע צדקות משמיח שור ורפואות נורתית ופלאות חדש בטובו בכל יום תמיד מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים כלעולם חסדור חדש על ציון תאיר ונזכה כולנו מרע לאורו ברוך אתה אדוני יוצר המאורות עבר עמלת עלינו כן תכוננו תלמדנו והאיר עינינו את תורתך ודבק לי במצוותיך ויחד לבבנו לעבד שמך כנפות הארץ ותוליכנו קוממיות לארצנו כי אל פועל ישועות אתה ובנו בחרת מכל עם ולשון וקרבתנו לשמך נלול סלע להודות לך ולייחדך באהבה ברוך אתה אדוני הבוחר בעמו ישראל אדוני אלוהינו אדוני ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך
ושיננתם לבניך, ודיברת בם, בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, בשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך, ובשעריך, והיה שמוע תשמעו מצותי, אשר נוחי מצווה אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעובדו בכל נפשכם ותתים תרצכם, כמו שבספתא דגם חדשם צריך, ועשם בסתם תחבטב סבתא ישם שם. דערב אדוני בחסד השם אדר, לכם שמתם את דברי ילדים, שרתם אותם לכם, ולימדתם אותם, דבר וניסה על כנפים ואתה מדבר ראיתם אותו ולא תטורו על לבבכם תסגרו אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים עלייה. אדוני אלוהיכם אמת, ויציב ונכון מקיים וישר ונאמן ואהוב וחסד מנעים ממנו לעבד דין מתוקן מקובל וטוב ויפה הדבר הזה לעולם לבאר עלינו לבאתם דופן דור קיים ושמו קיים יכניסו ונכון ואחותו ואמונתו ליד קיים דבריו חיים וקיימים למענים ולעמדים לעד ולעולמי עולמים ולאבותינו עלינו ולעבודו לצלם אמת שטעו אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו מלכנו מלך אבותינו ואימותינו גואלנו גואל אבותינו ואימותינו יוצרנו צור ישועתנו פודנו מצילנו מעולם שמך אין אלוהים זולתך עזרת אבותינו נותנו גם לבוא משפטיך וצדקה בנצי הרזה מלך גיבור על הריב ריבה מיותת וראשונתה ומלדה המושיע מנצח We're at the top of page 158. ממצרים גאלתנו ונורא בבית עבדים פתיתנו כל וכל מנה גבולתו. על זאת שבחו האהובים ורוממו לאל ונתנו. על זאת שבחו האהובים תהילות לאל עליון ברוך הוא ומבורך משה מרים ובני ישראל לך נושירם בשמחה רבה אמרו כולם מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נהדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה נורא תהילות אוסף אלה שירה חדשה שמחו גאולי לשמך תהיה ירד כולה עוד והמליכו ואמרו אדוני אלוה לעולם ועד דיני נדניינה דיני נדניינה דיני נדניינה Dini na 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 na, dini na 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 na, dini na na ya na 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 ya na ya na na, oh na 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 na, na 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 na, ya na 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 na, ah na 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 na, na na na, קומה בעזרת ישראל, ופתחנו מאחי יהודה וישראל, גואלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 159. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה האל הגדול, הגיבור והנורא
גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואמהות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך חוזר פוקד ומושיע מגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם, אדוני מחיים את אמתה, רב להושיע משיב הרוח, מוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה מתים ברחמים רבים, סומך נופלים ורופא חולים, מתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר, מחמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה, ונמלת לחיות מתים, ברוך אתה אדוני מחיה המתים. מקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמם הרום, ככתוב היה נביאך, וקרא זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלוך כל הארץ כבודו. אז בקול רעש גדול, אדיר וחזק משמיעים פה, מתנשאים לעומת צרפים, לעומתם ברוך יאמרו, ברוך כבוד אדוני ממקומו. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ונצח נצחים קדושתך נקדיש, בשבחך אלוהינו מפינו לימוס לעולם ועד. כי המלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש. ישמח משה. שבת לדורות דמרית עולם בני ובן בני ישראל תהיו לעולם כי ששת ימים עשה את השבת ולא נדעתו אדוני אלוהינו ויהיה ארצות. רצנה במנוחתנו קדשנו במצוותיך
שים שלום בעולם, טובה וברכה, חיים וחיבה ותקווה. אהבה וחסד, תקווה ורחמים וברכה ושלום וטוב, שמח לברכם. למען תורתך, למען יחלץ שום דרך שום רחמנא רבים יעשה שלום עלינו Kaddish Shalem, page 167. קנדל ותקדש מרבה, בעלמא דברה כרמותי וימליך מלכותי וחייכונו ויומכונו וחדר בית ישראל ועלה בזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברה, לעלמא ולרעיה יתברך. וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמד הקודשה וריבו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ויאמרו אמן. תתקבל צלותיהון ובאותיהון דכל ישראל קודם אבוהון דיב שמיה ויאמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו על כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו Amen. We're going to sing the song in honor of Avraham Avinu in Ladino. We sang it last week. We sing it again since the Parashat deals with the life of Avraham and his family. And you can see that the last line changed. And the mother of Avraham Avinu gave birth to him in a cave. Last week it was in a manger, but this week it's a cave. It's a new narrative. It's amazing how It's a these new things narrative. can happen. We leave the manger for another tradition. We don't have to have all the same narrative.
So here we go. Cuando el rey Nimrod al campo salía, miraba en el cielo y en la estrellería, vino una luz santa en la judería que había de nacer. Abraham vino, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham vino, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. La mujer de Tera quedó preñada, día en día él le preguntaba: ¿de qué tenés la cara tan demudada? Ella ya sabía el bien que tenía. Abraham vino, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham vino, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. En fin de 9 meses parir quería, iba caminando por campos y viñas, a su marido tan no le descubría, topó una meara, allí lo pariría. Abraham vino, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. Abraham vino, Padre querido, Padre bendito, luz de Israel. I now would like to invite Amalia Tuchmann, who will lead us in the Torah service. She will be called up as a bat mitzvah when we read the Torah. And now she will lead us in Seder Hotzaat Torah, page 168. מלכותך מלכות כל עולמים וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. היטיבה ברצונך את לבד בטחנו, מלך אל רם ונפלא, אדון העולמים. ויהי בנשוא אהרון, ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך, וינוסו משנאיך מפניך. מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה, ודבר אדוני ירושלים. ברוך שנתן תורה, תורה, ברוך שנתן תורה, תורה, ישראל בקדושתו. וינרם
לטב ולחיים ולשלם. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אחד אלוהינו, גדול אדוננו, קדוש שמו. אחד אלוהינו, גדול אדוני הנצח וההוד מכל בשמיים ובארץ, מכל בשמיים ובארץ, אדוני הממלכה והמתנשא לכל שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. נאמן שמו בחר בעמו, נאמן שמו בחר בעמו, להיות לו לשמו, להיות לו לשמו, ומה נבחרה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. רבה נעימה, תורה תמימה, רבה נעימה, תורה תמימה, תמימה תמימה, עין מאירה. השורר שירה לכבוד התורה, השורר שירה לכבוד התורה, מפז יקרה, זכה וברה, זכה וברה. בביסירן רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדוני הקדוש הוא, רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. Be seated. Rabbi Shuli will offer the Dvar Torah. I ask that you please do not place the chomashim or sidurim on the floor. Please place them on a chair or on your lap, or actually you may want to open them and look at them. That would be the better case scenario. There's some nice things in there. Shabbat shalom. Shabbat shalom. Need a little extra help this morning. I'm fighting a cold.
I want to do something this morning that I don't ordinarily do when I'm giving a Dvar Torah. I'm going to tell you what I'm going to talk about before I start to talk about it. And the reason I'm going to do this is because this morning I want to talk about the topic of death and dying. And so if you have recently experienced a loss, or if you've ever experienced a loss that still is very alive and raw in your heart, please, if you need to get up and walk out at any point, take care of yourself and do that. But if you are beginning to squirm a little bit uncomfortably in your seat, mainly because the topic of death and dying is not the most easy or pleasant topics to talk about, then I strongly urge you to stay where you are and to listen. Because it's precisely our discomfort with talking about death that I want to explore this morning. When I was 20 years old, my maternal grandmother died, Dinah Schertz. We were quite close. My grandparents had moved from the Bronx to the suburbs of Philadelphia, where I grew up, to be near us. And I spent a lot of time in my grandparents' home, particularly with my grandmother, playing Go Fish and Rummy Cube at the dining room table. And I got very close to her over the years. And she hadn't had an easy life. She was a survivor of the Shoah, but she came through that experience still wanting to find a lot of joy in daily living, loved to laugh. She had a great sense of humor. And she also loved music, and she loved to dance. And so when she started getting more feeble and frail after I moved away to college, I would call her every week, and I would joke, "Grandma, I'm going to come visit soon, and we're going to go dancing. Get your dancing shoes ready. We're going to go dancing. Don't forget." And for 3 years, I would call, and I would visit. I would ask how she was feeling. And I would tell her to get her dancing shoes ready for our next outing. I'd try to comfort myself, comfort her, with this idea that one day she would feel good enough to go dancing again. And eventually her desire to keep fighting for life diminished, and her body failed her completely. And at her funeral, I read a poem that I had written about how we never did get to go dancing that one last time. In retrospect, I realized that what I had been doing all of those years, as the idea of the dancing shoes became this joke between us, was a very natural human thing to do. I was pretending, I was fantasizing that she would one day get better. I was distracting myself and perhaps trying to distract her from the very, very obvious reality that she wasn't ever going to go dancing again. And I wasn't ready, and I'm pretty sure she wasn't ready either, to face her mortality and to begin the work of accepting the fact that her body and her soul were actually getting ready to die. I know that I'm not alone in my resistance to thinking about death. If you're squirming a little bit in your seat right now, that's your resistance. And think about, by way of example, the euphemisms that we have in the English language to avoid saying the word die, right? Passing away, passing on, expiring, deceased, the somewhat less graceful kick the bucket. Other languages and cultures have this too. Every language and culture that I looked into in exploring this Dvar Torah, my favorite one that I found was a group in Bolivia that says that describes someone who has died as someone who has gone to cultivate chili peppers. Right? I mean, I don't know where that came from, but it's so clear that there's something very, very universal about our resistance to talking about death, to not wanting to explicitly articulate what happens at the end of our lives, which is that we die, all of us. So I don't so much want to explore the reasons behind this resistance, why we culturally or humanly try to avoid talking frankly about death. We can all imagine the reasons why. We can all imagine, maybe we've even said out loud, some of the fears that arise when we contemplate our own mortality or when we think about losing people we love.
I think it's very natural to want to shield ourselves from this pain. But I do want to talk about what is at stake for us in this avoidance. What is at stake when we don't talk about death? And the book of Breshit, the book of Genesis, offers a lot of insight into this question. There are more births and deaths listed in the book of Genesis than anywhere else in the Torah. It's a book of genealogies, of generations, of whole lives, whole worlds coming and going as each life and generation gives way to the next. And some of these deaths, some of these transitions are better than others. They're better. In the last book of Genesis, or the last chapter, the last Parashat in Genesis, Vayera, we have the only deathbed scene in the entire Torah. Yaakov, Jacob, is surrounded by his children at the end of his life, and he initiates a conversation with them about his impending death. Right? He tells them three things. He gives them a living will. He gives them instructions for how he wants to die and how he wants to be buried and where he wants to be buried. He gives them a traditional will, allocations of inheritance, and he gives them an ethical will. He gives them each son receives a blessing, Yaakov imparting his hopes and dreams for each child. And so in talking about his death, Yaakov conveys to his children some of his core values, some of his core aspirations and beliefs, his connection to the land of Israel and his family, because he says that's where he wants to be buried, where his father and grandfather were buried. He conveys his trust in an ever-protecting divine presence and his hopes and dreams for each of his children. This is a good death, I would say. This is a good death. There's closure. There's clarity around what Yaakov wants. The people who love him know what to do when he dies. His legacy is transmitted. It's really all one can hope for. One generation prior, Yitzchak gives blessings to his children in his old age. He doesn't specifically talk about what he wants done when he dies, but it's very clear that he's aware that he's old, he knows he's going to die soon, and he wants the opportunity to give his sons blessings before he dies. And these words of blessing are the last words that Yitzchak says to his sons, to Yaakov and to Esav. Now, granted, his relationship with each son is somewhat complicated, but it's very beautiful to see that at the end of his life, he is able to reach this place where the last thing that he says are words of blessing. But Abraham's relationship with his two sons, or the sons we know that he has these relationships with, comes to a very tragic end in this week's Parsha. Right? We're going to read about this today. He doesn't die in this week's Parsha, but we read about how his relationship with Yishmael and his relationship with Yitzchak are completely severed. He sends Yishmael out into the wilderness. He has to imagine that this child is going to die with his mother Hagar. He never learns that Yishmael ultimately receives a blessing of fertility, of greatness, of national grandeur. He doesn't know that Yishmael survives. And then in the next chapter, he takes Yitzchak up Har HaMoriah to actually kill him himself. And Yitzchak's life is spared, but their relationship is forever changed. Yitzchak and Avraham never speak to each other after this moment. They never exchange another word. It's very clear from next week's Parsha that Avraham continues to care about Yitzchak. He cares very deeply about his son. There's a whole narrative next week about how Avraham sends his servant to look for an appropriate wife for his child. Right? He's still somehow involved, but that care for Yitzchak is expressed not directly, but through his servant, who goes off and ultimately finds Rivka. So there's a real sense that despite Abraham's continued love and concern for Yitzchak, he's no longer really a presence in his life. And I think on some level we can understand this, right? I mean, the Akedah was surely traumatic for Yitzchak, but it must have been equally traumatic, if not more, for Abraham. How might it feel to almost kill your own child? He must have been scarred by that. And so maybe he didn't know what to say. Maybe he didn't know what words to use to try to bridge the chasm that had developed between them
up on that mountain. Maybe he was waiting for the right moment. But that moment never comes. And so if Abraham was waiting, he waited too long. He waited too long. And so he dies in next week's Parsha, still unable to speak to his son, to his family, never having shared his hopes and his dreams for Yitzchak's future directly with him, never having given Yitzchak a blessing. And what impact must that have had on Yaakov, on Yitzchak? That the last words his father said to him were with regard to almost sacrificing him on an altar. What impact must that have had on Yishmael? That the last words his father said to him were, go out into the desert. This is one cost of putting off the conversations that we all need to have with our loved ones about death, about the legacy that we want to leave. We risk never having the conversation. We risk it becoming too late. And so we die with regrets and without closure. There are other costs, too. Some of you may have heard this statistic that 75% of Americans say that they want to die at home. What percentage actually dies at home? 25%. 75% of people say they want it, 25% die at home, don't die at home. They die in hospitals, they die in care facilities, and you've been to those spaces. They're cold, those fluorescent lights, those stiff sheets. They often are under heavy sedation, unable to actually say goodbye, to say, I love you. And surveys of terminally ill patients find that they have concerns beyond just prolonging their lives. They want to avoid suffering, they want to be close to family, they want to be mentally cognizant, they want to not be a burden on others. But very often, they don't communicate these desires before it's too late. A friend of mine recently told me a story about a friend of hers who had suffered a stroke and fell into a coma, and he had never articulated to his family what he would want done in such a situation or who would make medical decisions on his behalf. And so his family was literally torn apart at his hospital bed. Some children wanted him on life support, other children did not. There was a tremendous amount of fighting at that moment, in those last days of his life. Ultimately, he died, and the grief that his children felt was compounded by the intense pain and suffering of the fighting that had occurred at his deathbed, at his hospital bed about his care, right? The grief would have been there. Of course, the grief would be there, but compounded by unnecessary pain and suffering because he never told his family what he wanted. So when we don't talk about death, we risk giving up any chance of having the kind of death that we want, and we also risk creating discord and heartache among the people who care about us, the people we care about. And so we have to ask ourselves, is this the legacy that we want to leave? Or do we want to leave a legacy of peace and closure and wholeness in those final days? Dr. Atul Gawande, in a beautiful article that appeared in The New Yorker in 2010 called Letting Go, he tells the story of Dr. Susan Block, who is a palliative care doctor. She trains other doctors how to have difficult conversations about end-of-life care. And when her father, who was a retired professor, was diagnosed at age 74 with a growth in the spinal cord of his neck, the neurosurgeon said that if he had a surgery to remove this growth, he had a 20% chance of being paralyzed from the waist down. And without the surgery, he had a 100% chance of being paralyzed from the waist down. So based on the numbers, they decided to go ahead with the surgery. And the night before the surgery, Dr. Block spent the evening with her dad, kibitzing, talking about all kinds of subjects completely unrelated to what was going to happen the next day. And then she left. She went home, and then she realized that, like me with my grandmother, they had been talking about dancing shoes, right? They were trying to distract themselves from the reality of what was going to happen. And she realized, I actually have no idea what he wants. I have no idea what he wants. And so she turned the car around, she drove back and went to his house, and she said that even though she herself was an expert in having these types of difficult conversations,
She said, going back in to have the conversation was, quote, awful. Awful. How could it not be? This is such a difficult conversation to have. But she said, I need to know, I need to understand how much you're willing to go through to have a shot at being alive, and what level of being alive is tolerable to you. And what did he say to her? He said, as long as I can have chocolate ice cream and watch football on TV, I'm okay with it, right? I'm willing to withstand a lot of pain if I have a shot at that, chocolate ice cream and football. So she was shocked because she says that she'd never seen her dad watch a football game on TV. She never knew that he was interested in football. And the big revelation from that was actually something that he cared about that she never knew about. And she writes that she became so much closer to him through that conversation. And she was very lucky because he went on to live for another 10 years. So she had 10 years of closeness with her father that she hadn't experienced before. Imagine if she had learned about his love of chocolate ice cream and watching football 10 years prior to that. She would have had 20 years of that added closeness with him. And that, I want to say, is another thing that's at stake for us if we don't talk about death. We lose the opportunity to clarify some of the things that we care about the most, whether it's chocolate ice cream or watching football on TV, or just being at home, surrounded by our families or our friends in those last moments of our lives. We lose the opportunity to clarify some of our core values and then to communicate those values to the people we love and the people who love us, and we lose the opportunity to get closer to those people. And that means that we miss out. We miss out on an opportunity to live a more meaningful and happier life. That is the reason why Buddhists regularly practice death meditations. That is the reason why Stephen Covey, the author of The 7 Habits of Highly Effective People, begins his book by instructing the reader to write in great detail about their imagined funeral and the eulogies that will be said at that funeral, right? Imagining our own death can actually be very illuminating, clarifying about our sense of purpose, who we are, and what is most important to us. We remind ourselves of our mortality, and we remind ourselves of what we really are all about. Imagining our death provokes the question, in the gorgeous, gorgeous words of the poet Mary Oliver, what is it you plan to do with your one wild and precious life? I'm talking about death and dying today, not only because the Parsha and the story of Avraham leaves us with a very tragic lesson about what happens when we don't talk about death and dying, but also because today is the beginning of a week of a citywide exploration of death and celebration of life called Reimagine End of Life. And BJ is a host, one of hundreds of sites around the city that's hosting events that creatively engage questions around death and dying, bereavement, loss, remembrance, advanced care directives, end-of-life care, and we're incredibly blessed that the chair of Reimagine End of Life is BJ member Jeannie Blaustein. And I invite you to come to any number of the events that are happening here at BJ this week and also around the city. You'll hear more details about that later, and there's also information in the KJ and the handouts that you have. So I hope you'll join us for these events, but I also hope that you will take this opportunity to commit yourself to having a conversation about what you want for the end of your life. And you can do this through the What Matters program that we've been running here at BJ for 3 years. We have about 15 BJ members who are trained facilitators who can help you have this conversation about what you want and actually put it on paper in the form of an advanced care directive and assigning a healthcare proxy. And we have about 60 BJ members who've done this already, which is nice,
But we have about 3,000 people in this community who would benefit from having this conversation. So we have a ways to go, and I want to admit that I am not one of the 60 people who has had the conversation yet. And I wrote last year, as we were moving from 2017 to 2018, I wrote that in 2018 I would actually do this. So I have it now on my calendar. I have scheduled a What Matters conversation for myself on November 19th. You can call me or email me on November 20th to see if I actually did it. And I invite you all to join me in doing this if you haven't done it already. There's information about What Matters on the table in the back, and there will be at Roly's session after Kiddush today. I invite you to have this conversation so that we don't end up like Avraham, but that instead we end up like Yaakov, with those last moments of our lives and every moment until then being lived with a sense of purpose and gratification and wholeness. Shabbat Shalom. The reading this morning, Parashat Vayera, begins on page 112, beginning of chapter 21 of Bereshit. Amalia. ויעזור ויגים ויושיע לכל החוסים ונאמר אמן. הכל הבו גודל נתנו כבוד לתורה יעמדו. קהילה בת נחום ואל כפגה. וחיים יצחק בן נחום. ונחום בן יצחק. חיים יצחק. וקהילה לעל ראשונה ברוך שנתן תורה למויסף בקדושתו ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. אשר בחר בנו מכהנים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Vadonai, Hakadet Sarah Kasher Amar, Vayas Adonai, the Sarah Kasher Diber, Vatahar Vatelet, Sarah Lavraham, Ben Lizekunav, Lamoed, Asher Diberoto, Elohim, Vayikra Avraham, Et Shem Beno, Hanolalo, Asher Yodalo Sarah, Yitzhak, Vayamol Avraham, Et Yitzhak Beno, Ben Shmonat Yamim, Kasher Tzivaoto, Elohim. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu torat emet v'chayei alav neta b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. אמן. תעמוד שושנה מלכה בת שמואל יצחק ודבורה על עלייה שנייה. Baruchu et Adonai Hamvarach.
Baruch Adonai Hambarach Leolam Va'ed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar Banu Mikol Hamim V'natan Lanu Et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. V'Avraham ben me'at shana v'hivaled lo et Yitzchak beno. V'tomer Sarah tzechok asa li Elohim kol hashomea yitzchak li. V'tomer mimile le'Avraham heini kavanim Sarah ki aladati vein lizkunav. Vayigdal hayelad vayigamal. Vayas Abraham mishteh gadol b'yom higamel et Yitzchak. Vatere Sarah et ben Hagar hamitzrit asher yalada le'Avraham mitzachek. Vatomer le'Avraham garesh ha'ama hazot v'et bena ki lo yirash ben ha'ama hazot im benim Yitzchak. Vayera davar me'od b'nei Avraham al odot beno. Vayomer Elohim el Avraham al yera b'neicha al anar v'al amatecha kol asher tomar elecha Sarah shema bekola ki v'Yitzchak yikarei lecha Zara v'gam et ben ha'ma l'goy asimenu ki zaracha hu. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torah Temet V'chayei Olam Notah B'tochenu. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. יעמדו העולים לעלייה השלישית. We'd like to call to the third aliyah. All those who mark a yortzeit this coming week, please come up. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher bachar banu mikol hamim v'natan lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noten HaTorah. Amen. Vayashkem Avraham baboker vayikach lechem v'chemat mayim vayiten el Hagar sam al shichma v'et hayeled vayishlecha vayishalcheha v'telech v'teta b'midbar be'er shava vayelechu hamayim vayichelu hamayim min hachemet ותשלך את הילד תחת אחת השיחים, ותלך ותשב לך מנגד, הרחק אם תחווה קשת, כי אמרה אל אראה במות הילד, ותשב מנגד ותישא את קולה ותבך, וישמע אלוהים את קול הנער, ויקרא מלאך אלוהים אל הגר מן השמיים, ויאמר לה מלאך הגר, אל תראי, כי שמע אלוהים אל כל הנער באשר הוא שם. קומי שאי את הנער, והחזיקי את ידך בו, כי לגוי גדול אשימנו. ויפקח אלוהים את עיניה, ותרא באר מים, ותלך, ותמלא את החמת מים ותשק את הנער, ויהי אלוהים את הנער ויגדל, וישב במדבר ויהי רובה קשת, וישב במדבר פרן, ותיקח לו אמו אישה מארץ מצרים. Baruch Atah Adonai Eloheinu
אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נתן בתוכנו, ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. יעמדו העולים לעלייה הרביעית. We call to the fourth עלייה. Those who wish to recite the Misheberach, a prayer of healing for someone who is ill. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויהי בעת ההיא ויאמר אבימלך ופיכו שר צבאו אל אברהם לאמור אלוהים עמך בכל אשר אתה עושה ואתה הישבע לי ואלוהים הנה אם תשקור לי ולניני ולנכדי כחסד אשר עשיתי עמך תעשה עמדי ועם הארץ אשר גלת בה. ויאמר אברהם אנוכי איש שבע והוכיח אברהם את אבימלך על אודות באר המים אשר גזלו עבדי אבימלך. ויאמר אבימלך לא ידעתי מי עשה את הדבר הזה וגם אתה לא הגדת לי וגם אנוכי לא שמעתי בלתי היום. ויקח אברהם צאן ובקר וייתן לאבימלך ויפקדו שניהם ברית. ויצב אברהם את 7 קבצות הצאן לבדהן. ויאמר אבימלך אל אברהם מה הנה 7 כבשות האלה אשר הצבת לבדנה. ויאמר כי את 7 כבשות תיקח מידי בעבור תהיה לי לעדה כי חפרתי את הבאר הזאת. על כן קרא למקום ההוא באר שבע כי שם נשבעו שניהם. ויכרתו ברית בבאר שבע. ויקם אבימלך ופיכו שר צבאו וישובו אל ארץ פלישתים. ויתאש אל בבאר שבע ויקרא שם בשם אדוני אל עולם. ויגר אברהם בארץ פלישתים ימים רבים. אמן. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב אמותינו שרה רבקה רחל ולאה וברך וירפא את החולים. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם להחזיקם ולרפאותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש ורפואת הגוף בתוך שאר החולים וחזק את ידי העוסקים בצורכיהם. שבת אם לזרוק ורפואה שלמה קרובה לבוא אשתבח עליו בזמן קריב וכן יהי רצון ונאמר אמן. רפואה סירי אל נאמן
כי אתה רופא אומן, רפצי לי אליך. את ראשי שולח לשי, ותן כוח לנפשי. Be seated. We continue now with the fifth Aliyah, the story of the Akedah, beginning on page 20, on page 117, the beginning of chapter 22. יעמוד מורנו הרב חיים שלמה בן יהודה יצחק וחי הפסל לעלייה חמישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו עם כל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. אמן. ויהי אחר הדברים האלה, והאלוהים נישא את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני, ויאמר קח נא את בנך את יחידך, את אהבת את אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ המוריה, ועלהו שם לעולה. על אחד הערים אשר אמר אליך, וישכם אברהם בבוקר, ויחבוש את חמורו, ויקח את שני הנעריו איתו, ואת יצחק בנו, ויבקע עולה, ויקום וילך אל המקום אשר אמר לו האלוהים. ביום השלישי ויישא את אברהם את עיניו, וירא את המקום מרחוק. ויאמר אברהם אל נעריו, שבו לכם פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, נשתחווה ונשובה עליכם. ויקח אברהם את עצי העולה, וישם על יצחק בנו, ויקח בידו את האש המאכלת, וילכו שניהם יחדיו. ויאמר יצחק אל אברהם אביו, ויאמר אבי, ויאמר הנני בני, ויאמר הנה האש והעצים, ויעשה לעולה. ויאמר אברהם אלוהים ירא לו עשה לעולה בני, וילכו שניהם יחדיו. וילכו שניהם יחדיו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. I want to say Baruch haba, a very warm welcome to our teacher, Rabbi Chaim Seidler-Feller, and we will announce shortly when he gives us a date for a teaching on a Shabbat coming up sometime in the winter or in the spring. We will have the pleasure of learning as we do each year. We will not miss this year, and we will not miss next year, Bezrat Hashem, and continue to come and to visit us. It's always wonderful to see you. יעמדו האחיות מרים ואתל בנות פנינה וחיים הכהן לעלייה השישית. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר
אשר בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויבואו אל המקום אשר אמר לו האלוהים, ויבן שם אברהם את המזבח, ויערוך את העצים, ויעקוד את יצחק בנו, וישם אותו על המזבח ממעל העצים. וישלח אברהם את ידו, ויקח את המאכלת לשחוט את בנו, ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים, ויאמר אברהם, אברהם, ויאמר הנני, ויאמר אל תשלח ידך אל הנער ואל תעש לו מאומה, כי אתה ידעתי, כי ירא אלוהים אתה, ולא חסכת את בנך את יחידך ממני. וישא אברהם את עיניו, וירא והנה איל, האחר נחז בספח בקרניו. וילך אברהם ויקח את האיל, ויעלהו לעולה תחת בנו. ויקרא אברהם שם המקום ההוא אדוני יראה, אשר יאמר היום בהר אדוני יראה. ויקרא מלאך אדוני אל אברהם שנית מן השמיים, ויאמר בנשמתי נאום אדוני, כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך את יחידך, כי ברך אברכך, והרבה בית זרעך ככוכבי השמיים, וכחול אשר על שפת הים, וירש זרעך את שער אויביו. והתברכו בזרעך כל גויי הארץ, עקב אשר שמעת בקולי. וישוב אברהם אל נעריו ויקומו, וילכו יחדיו אל באר שבע, וישב אברהם בבאר שבע. ויהי אחרי הדברים האלה, ויוגד לאברהם לאמור, הנה ילדה מילכה גם היא בנים. אל בנים לנחור אחיך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורת אמת, בחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. So Chaim, before you go, I'm looking at Pasuk 11. I always wonder, ויקרא אליו מלאך אדוני מן השמיים. The angel of God called unto him from heaven. Vayomer Avraham, and there's a makaf, there's a line, there's a vertical line in the text. You say Avraham, Avraham, Vayomer hineni. Are we meant to separate between Avraham and Avraham? What did it sound like? This is a reader's question. So you stopped. Well, because I never know whether he's so intently in it that it's Avraham, or whether there's this or it's Avraham, don't. Right, or there's this sort of tisk like Avraham. Or some say it's Avraham, and then Avraham thought, well, maybe it's my own voice. Maybe it's my own desire to hear that I should stop and let him think, and then another time to say, look, it's not you, it's coming from somewhere else. It's two different qualities of him. Right. It seems to me that it's indicated by the fact that what happens here is that the command to sacrifice comes from God. This is right. The command to cease the sacrifice comes from an angel. Right. So that's already the distinction that's made in the break. And that the angel actually may represent Abraham's own conscience. That he realizes that God would never want me to do something like that. So this passage actually teaches the opposite of what we think it does. It doesn't teach obedience, it teaches the value of disobedience. Right. That's not a message for bar mitzvah, but it's
But it's But this important, Avraham, it's an important Avraham. ingredient in life to be able to have a moral compass that allows you to understand that this could never be it's an important ingredient in life that allows you to understand, to develop a moral compass that doesn't allow you to violate universal values that are so acceptable and that's so striking. This is the most we were just talking, it's most probably the most shocking passage in the Bible that we have to read, and you shudder when you read it and look at it. So maybe we have to sort of work our way out of it in a way. So Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. We continue at the bottom of page 121. Ta'amod, Mishpachat Bat Mitzvah, L'Aliyah Shevi'it. We call the family of the Bat Mitzvah of Amalia to come. Amalia will read, beginning with verse 20 at the bottom of page 121. Hu et Adonai Hamvarach. Baruch Adonai Hamvarach leolam va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et Torato. Baruch atah Adonai noten ha'torah. Vayahi acharei hadvarim ha'ele vayad l'Avraham lemor hinei yalda milka gam hi banim lenachor achicha et utzbecharo ve'et buz achiv ve'et kemuel aviaram ve'et kesed ve'et chazo ve'et pildash ve'et yilaf ve'et betuel ubetuel yalada rivka shmone ele yalda milka lenachor achi Avraham Ufilgasho Shma Reuma, Batele Gamhi, et Tevach vet Gacham, ve'et Tachash vet Ma'acha. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher natan lanu Torah temet, v'chaye olam nata v'tochenu. Baruch atah Adonai, noten haTorah. Amen. Please rise. Chatzi Kaddish. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אלמד יברח ירתה וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון, ובחיי דכל בית ישראל, בגלה בגלה, ובזמן קריב, ואמרו, יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירה בעלמה ואמרו אמן. You may be seated. תעמוד, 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 בחורת הבת מצווה עמליה, נבונה, בת הורה רחל ופנחס הנחלה לוי, מפטירה חזקי. Baruch Adonai Hamvarach.
Adonai Havarach Leolam Vaed, Baruch Atah Adonai, Eloheinu melech haolam, Asher bachar banu mikol hamim, Venatan lanu et Torato, Baruch Atah Adonai noten haTorah. Acharei Vayehi, Acharei Hadvarim ha'ele, Vayugad Abraham lemor, Hine Yalda, Milka gam hi, Banim, Lenachor achicha, Et utzbecharo v'et buz achiv, V'et Kemuel, Avi Aram, V'et Kesed v'et Chazo, V'et Pildash v'et Yilaf, V'et Betuel, Ubetuel Yalad et Rivka, Shmona Elet Yalda Milka, Lenachor achi Abraham, Upilag Shosh Maruma, Vatelet gam hi, Et Tevach v'et Gacham, V'et Tachash v'et Macha. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah temet v'chai olam nota b'tochenu Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. יעמדו העולים להגבהת ולגלילת התורה. Please rise. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל על פי אדוני משה. May be seated. Amalia will chant the Haftarah, which begins on page 124. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar b'nvi'im tovim v'ratzah v'dibrahem הנאמרים באמת, ברוך אתה אדוני, הבוחר בתורה ובמשה עבדו, ובישראל עמו, ובנביאי האמת בצדק. ואישה אחת מנשי בני הנביאים, צעקה לאלישע לאמור, עבדך אישי מת, ואתה ידעת, כי עבדך היה ירא את אדוני והנושה בא לקחת את שני ילדיי לא לעבדים. ויאמר אליה אלישע מה אעשה לך הגידי לי מה יש לך בבית. ותאמר אין לשפתך קול בבית כי אם אסוך שמן. ויאמר לכי שאלי לך כלים מן החוץ מאת כל שכנייך כלים ריקים אל תמיתי. ובאת וסגרת הדלת בעדך וביד בנייך ויצקת על כל הכלים האלה והמלט תשיאי. ותלך מאיתו ותסגור הדלת בעדה וביד בניה הם מגישים אליה והיא מוצקת. ויהי כמלות הכלים. ותאמר אל בנה הגישה אלי עוד כלי. ויאמר אליה אין עוד כלי ויעמוד השמן. ותבוא ותגד לאיש האלוהים ויאמר לכי מכרי את השמן ושלמי את נישך ואת ובנייך תחי בנותר. ויהי היום ויעבור אלישע לשונם ושם אישה גדולה ותחזק בו לאכול לחם. ויהי מדי עוברו יסוך שמה לאכול לחם. ותאמר אלישע הנה נא ידעתי כי איש אלוהים קדוש הוא עובר עלינו תמיד. נעשה נא על יקיר קטנה ונשים לו שם מיטה ושולחן וכיסא ומנורה והיה בבואו אלינו יסוך שמה. ויהי היום ויבוא שמה ויסר אל הליה וישכב שמה. ויאמר אל גחזי נערו קרא לשון המיטה הזאת ויקרא לה ותעמוד לפניו.
Vayomer lo, Emor na'aleya, Hinei charadet aleinu, et kol harda hazot, met lasot lach, hayesh ledaber lach el hamelech, o el sar hatzava, vatomer, vatoch, ami anochi yoshavet, vayomer umet lasot lach, vayomer gechazi, aval ben ein la veisha zaken, vayomer kera la, vayikra la, vatamod bapatach. Vayomer lamoed hazeh ka'et haya at choveket ben vatomer al Adoni ish Elohim al techazef beshifatecha vatar haisha vateled ben lamoed hazeh ka'et haya asher diber eleya Elisha vayigdal hayeled vayhi hayom vayetze el aviv el hakotzrim vayomer el aviv roshi vayomer el hana'ar Sa'ihu elimo, vayi sa'ihu, vayaviehu elimo, vayashev al birkeya, ad hotzorayim vayamod, vatal vatashkivehu, al mita isha Elohim, vatisgor ba'ado vateitze, vatigra Elisha, vatomer shilcha na'ali echad min hanerim, ve'achat ha'atonot, ve'arutza, ad isha Elohim, ve'yashuva, Vayomer madua at cholechet elav hayom lo chodesh velo Shabbat vatomer shalom Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam tzor kol olamim tzadik v'hodorot ha'el ha'ne'eman ha'omer ve'oseh ha'medaber u'mekayem shechol davarav emet v'tzedek ne'eman atahu Adonai Eloheinu v'ne'emanim davarecha Bedavar echad midvarecha, achor lo yashuv rekam. Ki al melech ne'eman, rachaman ata, baruch ata Adonai. Ha'el ha'ne'eman b'chol davarav. Rachem al Tzion ki hivit hayenu, v'la'alu v'nefesh toshia, b'mhera ve'amenu, baruch ata Adonai. Mesameach Tzion b'vaneha. Samchenu Adonai Eloheinu, b'Eliyahu hanavi avdecha, uv'malchut beit David meshichecha. Bimchara yavo ve'yageli benu al kiso lo yeshev zar velo yinchalu et od acherim et kevodo ki veshem kodshecha nishbata lo shelo yichbenero le'olam va'ed baruch atah Adonai Magen David al haTorah ve'al ha'avodah ve'al ha'nevi'im ve'al yom ha'shabbat hazeh shenatata lanu Adonai Eloheinu likdusha v'limnucha Lechavod uletifaret al hakol Adonai Eloheinu anachnu modim lach umvarchim otach yitbarach shimcha befi kol hatamid le'olam va'ed baruch atah Adonai mekadish haShabbat. We all do quite a lot of listening in our day-to-day lives. We listen to our parents, our teachers, our friends, and so many others. Because we do so much listening, we probably even think of listening as a basic necessity of life that we can't avoid. But if we dig a little deeper, we find that listening is much more complex than it may seem. There is a level of listening on the surface, superficially, where your eyes and ears are on the speaker, but your mind is somewhere else. This kind of listening might happen in class, maybe at the dinner table, or really anywhere where you are not focused enough on either the speaker or the subject to give them your full attention. On another level, there is the sort of listening where you have your focus entirely on the other person, be that person a friend, parent, sibling, colleague, or mentor, which creates a very meaningful conversation, an entirely different experience from the first situation. In this week's Parsha, Vayera,
All of the people listen to each other and to God in different ways, and it affects their stories. When Sarah tells Abraham to banish Ishmael and Hagar, God tells Abraham to listen to her voice, meaning Sarah's voice. Abraham listens to and obeys to Sarah and sends Hagar and Ishmael away. God's command to Abraham has been interpreted by Rabbi Samson Raphael Hirsch, a prominent 19th century German rabbi, to mean, don't only listen to her words, her demands. Listen to your wife's anguish, her fear, the tone of pleading in the voice of the woman you have been married to for so many years. The words Sarah says to Abraham are, drive out the slave girl and her son, for the slave girl's son shall not inherit with my son, with Isaac. From what she says, we can assume that her voice would reveal her emotions. We can gather from previous events that Sarah is upset, jealous, and worried. Abraham would have needed to listen in a different way to hear that, but instead he listens only literally to her words. This is similar to the situation of texting friends as opposed to calling or FaceTiming them, because when all you have are the other person's words, the meaning and significance in their voice is lost. Without the sort of information that listening to someone's voice gives you, it is much easier to create misunderstandings and to misinterpret. In the Parashat, when Abraham does not listen to Sarah's emotions, Rabbi Hirsch is saying that he misses the opportunity to imagine what the whole of the situation at home might mean to Sarah. If the people in this family had been able to listen to each other differently, they might have acted with more empathy, and a different ending to the story might have been possible than the banishment of Hagar and Ishmael. This is something that we can apply to our lives when listening to our friends and family. We need to learn how to pick up on the cues their voices give us, not just the words they are speaking. Judaism as a whole teaches us the importance of listening from a very early stage of life. The first prayer that I and many others ever learned was the Shema, which means to listen. We close our eyes while saying this prayer to increase our concentration and to place our focus entirely on the words we are saying. In addition, I think that closing our eyes lets us hear the voices of the people in our community better, and we feel more connected to each other as we say the prayer. If we said the same words of the Shema without this level of concentration, maybe half distracted, would it still have the same significance? Shabbat Shalom. I ask everybody to please rise. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, ואמותינו שרה, רבקה, רחל ולאה, may the one who blessed our ancestors, bless Amalia, Nevona, Bat Dvora, Rachel, Pinchas, Angel, Halevi, who has come forward this day to the reading of the Torah in recognition of her desire to live a worthy Jewish life. Amalia, you have focused your Dvar Torah on a significant challenge we all face. These days, it seems it is even more difficult to truly hear in the midst of the cacophony and the confusion of people shouting past each other, of our self-absorption and our distractedness. And yet, our tradition teaches that God permanently calls in a kol demama daka, a still small voice. And it is the still small voices everywhere we must learn to identify and hear. May you continue to listen to those around you generously and empathetically. Listen carefully to the books you study. Listen to the landscapes and to the people that you see in your travels. Listen to your passions for baking, for crafts, for reading, for friends, for embracing new challenges and opportunities. Listen to the calling inside of you that tells you who you really are and who you must become. Listen to the voice of the Torah calling you to go deeper into the layers of meaning, to live a rich Jewish life, and to make the world a better place. And in the midst of all the powerful sounds and all the sounds of power, lend your ears to the small, still voices. May God continue to be with you and in the life that lies before you, just as God has been with you from the day of your birth until now. May it be God's will that you continue to grow in body and spirit, in wisdom and humility, in the love of all creatures, in faithfulness and courage, surrounded by your beloved family. And may you always be regarded as gracious and wise in the eyes of God and all humanity. Yivarchech Adonai v'yishmerech, Ya'er Adonai panav elaych v'chunech, Yisa Adonai panav elaych v'yasem lach shalom. Amen.
continue with Seder Hachnasat HaTorah. It is found on page 183, and Amalia will lead us in Hallelu. Shem Adonai, ki nizgav, Shemo levado. Al eretz v'shamayim, vayarem keren le'amo. Tehila lechol chasidav, livnei Yisrael am kerovo. Hallelujah. מזמור לדוד, אהבו לאדוני בניהם. אהבו לאדוני כבוד מעוז, אהבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בהרת קודש. קול אדוני על המים, אל הכבוד נראים אדוני על מים רבים. קול אדוני בכוח, קול אדוני בהדר, קול אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון סיריון כמו בן רעמים. קול אדוני חוצר להבות אש, קול אדוני יחיר מדבר, יחיר אדוני מדבר קדש, קול אדוני יכול אליי לעלות. ויחשוף יערות ובהיכלו כולו אומר כבוד. אדוני למה ישב וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. עץ חיים היא למחזיקים בה בתוכיה מאושר דרכיה דרכנו בכל נתיבותיה השלום. השיבנו אדוני אליך ונשובה, חדש ימינו You may be seated. Shabbat Shalom. Welcome to B'nai Jeshurun, especially to all of our guests. Anyone who's here for the first time, please feel free to come introduce yourselves to me. I'm Shuli, or to Dave, or to Roly after the Tefillot or at Kiddush. We want to extend our sincere condolences to Jerry Nadler, your wife Joyce Miller, your son and daughter-in-law Michael and Elisa Nadler, your granddaughter Allison, and the entire family on the death of Jerry's brother, Richard Nadler. We also extend condolences and mourn the death of our member, Martin Hertz. Extend condolences to his wife, Claire Hertz, their daughter and son-in-law, Mandy Wolkoff and Andrew Friedman, the children, Kayla and Aaron Chasin, and the entire family. Hamakom yenachem etchem betoch sha'ar avlei Tzion miYerushalayim.
We also have a number of mazal tovs. Congratulations, of course, to Amalia Tuchmann and your parents, Paul and Deborah, your brother Adam, and your entire family on Amalia becoming a bat mitzvah. Mazal tov to Sandy and Joel Soffin on the birth of their granddaughter, Marilla Rose Beryl Soffin. And mazal tov to Toby Franklin on the birth of her granddaughter, Gali L. Franklin. Number of things coming up. As I mentioned in the Dvar Torah this morning, we're embarking on a week of the citywide program, Reimagine. And so we invite you to join us for a number of events related to that, beginning this afternoon. After Kiddush, about 20 minutes into Kiddush, we invite you to come to the chapel. Roly will be giving a teaching on the mitzvah of tahara, the ritual washing of the body after death, and its spiritual significance and the importance of that particular mitzvah. So you can join for that study session. And then there are all kinds of ways to interact. On Monday night, there's going to be an interactive theater experience exploring death and dying. On Wednesday night, you'll have an opportunity to meet the artist Nancy Patz, whose artwork, the mother of Jeannie Blaustein, whose artwork is hanging in the reception room, and hear her talk about her own experience mourning and grieving her mother. And then you can kind of build up over the course of the week to prepare yourselves for actually engaging in a conversation about death and dying, and join us on Friday night for Death Over Shabbat dinner, which will be Shabbat dinner with a conversation about end-of-life issues using Jewish texts as the frame. And then Saturday night to join us with Rabbi Ilana Zayman for Havdalah at 5:30, and an experience of writing letters, which is a form of ethical wills. Before that, tonight, we have a wonderful concert coming up with the Om Shalom Trio. That's at 7 o'clock in the reception room. So we invite everyone to join us for some fabulous music with our cellist, Jesse Mann-Reagan, and others who will be playing some beautiful fusion of Jewish and Hindu music. And the elections are coming up. So if you want to really get involved, you can become a poll worker. If you have the day to spare on Tuesday, November 6th, Election Day, there are poll workers needed throughout New York City. And you can look at information in the KJ for how to get involved in that. Lots of other wonderful things happening here at BJ throughout the week and throughout into the month of November. So we invite you to join us for all of those. And now we'll move into Musaf. Yes, please rise. Chatzi Kaddish is found in the second half of page 184. יתגדל ויתקדש שם רבה בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה וחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יש מרבה מדברה לעלם ולעלמא יתברך וישתבח יתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה לעילה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא ואמרו אמן. The Amidah begins on page 185. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avotenu v'Imotenu Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim v'Koneh Hakol, v'Zocher Chasdei Avot v'Imahot, ומביא גואל לפני בניהם למען שמו באהבה מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן ברוך אתה אדוני מגן אברהם ופוקד שרה אתה גיבור לעולם אדוני מחיים את אימתה רב להושיע משיב הרוח ומוריד הגשם מכלכל חיים וחסד מחיה מתים ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומתיר אסורים
ומקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בעל גבורות ומידו מלך, מלך ממית ומחי ומצמיח ישועה ונאמנת לחיות מתים. ברוך אתה אדוני חיי המתים. נעריצך ונקדישך כסוד שיח שרפי קודש, המקדישים שמך בקודש, ככתוב על יד נביאיך, וקרא זה אל זה ואמר קדוש, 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 אדוני צבאות מלוך כל הארץ כבודו. כבודו מלא עולם, משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו לעומתם, ברוך יאמרו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ממקומו הוא יפן ברחמים, ויחון עם המייחדים שמו, ערב ובוקר בכל יום תמיד, פעמיים באהבה שמה אומרים. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. הוא אלוהינו, הוא אבינו, הוא מלכנו, הוא מושיענו, והוא ישמיענו ברחמיו, שיצא עיני כל חי. להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם, ובדברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור. הללויה. בדור ודור נגיד גודלך ולנצח נצחים קדושתך נקדיש, ושפחך אלוהינו מפינו לא ימוש לעולם ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני האל הקדוש.
לשלם, page 203. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. ועלמא דברה פירותיו ימליך מלכותיו בחיי חונו ויומי חונו חיי זכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולרעיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשא בריחו אלא מן כל ברכתה ושירתה שבחתה ונחמתה למירן בעלמא ואמרו אמן. תתקבל סלוט הון וברת הון לכל ישראל קודמה והון דיב שמיה ויאמרו אמן. יהי שלום הרבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ויאמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ויאמרו אמן. אין כאלוהינו, page 204. Como nuestro Dios, quien como nuestro Rey, quien como nuestro Salvador, no delemos cielo, lo haremos a nuestro Dios, lo haremos a nuestro Señor, lo haremos a nuestro Rey, lo haremos a nuestro Salvador. Bendicho nuestro Dios, bendicho nuestro Señor, bendicho nuestro Rey, bendicho nuestro Salvador. Ata, tú sos nuestro Dios, tú sos nuestro Señor, tú sos nuestro Salvador. Ata hu sheiktiru לפניך לקטור את הסמים ירנאי נרנאי נא ירנאי נרנאי נא ירנאי נרנאי נא ירנאי נרנאי נא עלינו לשמח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו ככל המונה, אנחנו ומונים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שמיים ממעל תחת עינו להביא תרכינו עולם ממלכות שנה מכל ולמסרי קדוש שמך כל לשון פניחנו לאלוהינו יכרעו ויפולו ולכבוד שמך יקרב ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, יהיה אדוני לך. ושמו Everybody may be seated except those who are in mourning and whom I at your side would remain standing. You'll find the mourner's Kaddish on page 207. Yitkadal ve'yitkadash shemei Rabbah.
בעלמא דברה כרותי וימליך מלכותי, חייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו, לעילם עם כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום למרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. You may be seated. Before we conclude with Adon Olam, a very difficult piece of news that was just happened and it just reached us. There was a shooting in a synagogue in Pittsburgh that left 6 people dead this morning. So we are, obviously, it's a very shaking and shocking and upsetting piece of news. The rhetoric of hatred in this country has reached levels which are beyond what is tolerable and acceptable, and we have to push back against this rhetoric of hatred, of anti-Semitism, of racism, of homophobia, of all the things that have been in the air, of white supremacy, all the things that have been in the air that are creating the situation of violence in our country. And now it's reaching the Jewish community. And so we all know what we have to do, to be more active, to step up, to mourn, and then to act, and to protect safety, and to protect peace, and to protect the acceptable discourse that has been the tradition of this country. And so I will conclude with Adon Olam, and at the end of Shabbat, we are going to think in which ways we're going to respond as a community to this. But beyond any response for the moment, our response comes on November 6th, and every time we have an opportunity to elect representatives who will bring into this country rational discourse, who will bring us the opportunity to continue moving forward in a democracy that is vibrant, with plenty of disagreement, but that pushes violence and hatred beyond the pale of acceptance. Adon Olam, page 211. We invite you to join us all for Kiddush in the 3rd floor in the community house. Adon Olam asher malach b'terem kol yetzir nivra ve'en asa v'kerso kol azai melech shemo nikra azai melech shemo nikra ve'acharei kiflot hakol
invite all the kids to come under the talit and receive a blessing. Let's have all the kids under the talit. The Shabbat, we have the Reach for Retreat Shabbat. We have about 120 parents and children, together with Felicia and Aaron and Ari and all the Family Life and Learning team at Isabella Friedman. But still we have a number of kids here who will receive the blessing on this Shabbat. Come on, the kids. יברכך אדוני וישמרך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום, וישם לך שלום, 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 וישם לך שלום, וישם לך שלום. שבת שלום. Shabbat Shalom. שבת שלום.